תישאר איתנו, מצטרפת אלינו מלונדון באותו נושא, אימי בויקוט, זמרת שהצטרפה לקבוצת האומנים הבריטים שחתמה השבוע על אמנה להחרמת ישראל. ערב טוב, אימי. Free Palestine. אימי. אימי. אני לא אמורה מדברת איתכם, אנחנו בהרם. אנחנו כולנו חתמנו על עצומה של הרם נגד ישראל. מי זה כולנו? מאות אומנים בהרם. בריאן אינו, ריצ'רד אשקרופט, רוברט ווייט, עושים עליכם הרם. באמת? חוץ מזה יש עוד המון מפורסמים, המון. כמו מי? מלינדה בייקס פורט, דיאנה בלוקס פורט, אוסטין פאוורס, ג'יימס בונד, מיסטר בין, המלכה אליזבת. זה נשמע כמו שקר. שקר, שקר. השקר היחיד פה הוא שלכם. מדוע אתם מושבים נער פלסטיני בשידור ולא נותנים לו לדבר? מדוע אתן משתיקות את קולו? עוד פעם הדבר הזה, נו, מספיק, חלס עם זה, די. חלס! Let your Palestinian rage out, man! No, I'm not a Palestinian, Amy. I'm Jewish, okay? ובכנות לומר לך, ההרם הזה הוא פתטי. יש האומרים שאתם חבורה של אומנים שמחפשים קצת תשומת לב תקשורתית. בשבוע הבא יש מופע ענק למען שחרור פלסטין בכיכר המוג'הדין, לשעבר פיקדילי. כל האומנים על הבמה עם הלהיטים הכי גדולים של האומה הבריטית. Hey Jews, don't let me down. אוקיי, בסדר. תודה רבה, אמי. תודה. Here comes חסן. Here comes חסן to blow up. זה על המצב שער שלי, חסן. יופי, כל כך. With or without you. Jews tonight. Amy, tell me what you want. What you really want. Yeah, tell me what you want. What you really want. I wanna really, really want. Zig, zig, heil. Oh, okay. Toda, toda rabba. Toda rabba. Ah, ויש לי עוד שיר שכתבתי לכם. איזה צורך. כן. שירה וירון. אוקיי, יופי, תודה רבה. תודה למקס, תודה לאימי. אלה האנשים שאנחנו כל כך מתאמצים שאהבו אותנו.